קוראים לי ג'רבי רג'ינה, נולדתי בלוב ב-13 ינמרי 46, ממשפחה, אני חושבת, המשפחה הכי מקסימה שילד או ילדה יכול לקבל. מאוד אהבתי את אמא שלי ואבא שלי במיוחד, היינו 8 ילדים, 4 בנות ו-4 בנים, בגלל אבא שלי תמיד רצה שיהיה כמו אונייה. בטריפולי לא היינו כל כך הדתיים, אבל היינו מאוד מסורתיים. שבת זה שבת, חגים זה חגים. ואימא שלי לא הייתה עובדת, הייתה בבית עם הילדים. אבא שלי היה לו מפעל של טקסטייל, והעבודה שלו היה בין טריפולי לאיטליה, אז הוא כל הזמן היה באיטליה, בלוב איטליה. ואני זוכרת מההתחלה, עד שאני הייתי בת 10, בת 11, המצב הכלכלית של המשפחה היה בסדר, לא משהו. אחר ככה פתאום הכל החליף, בגלל בלוב מצאו את הנפט, אז כל אחד היה לו המון עבודה לאבא שלי, אז אבא שלי גם התחיל לבנות בניין משלו, ובשנת 62 עזבנו, 62-63 עזבנו את הבית הישנה והלכנו לגור בדירה בבניין הזו שאבא שלי בנה. לאבא שלי קוראים לו זכר ג'רבי, וזה היה שם שלו, לא היה לו שם אחר. ולאמא שלי קרא אסתר, ממשפחת חביב, אבל כולם היו קוראים לה רינה. הבית איפה שגדלנו, שהיינו קטנים, היה בית נורמלי בשכונת יהודית. נולדתי בבניין שמאוד מפורסם בטריפולי, קוראים לו קולוסאו, בגלל היה בדיוק, האיטלקים עשו את זה, היה בדיוק כמו הקולוסאו שיש ברומא. אותו דבר. עשו אותו דבר, ואנחנו גרנו שם. היה שכונת יהודית, היהודית, ערבית, הכל מעורבב, אבל שם היה קצב, היה לא רחוק בית הכנסת, היה מכולת יהודי, היה כל מה שהיינו צריכים, ולא היה רחוק מהבית ספר. על כל החיים שלנו, למדתי בבית ספר איטלקית, שהממשלה האיטלקית היה משלמת לזה. אף פעם לא שילמנו ללימודים באיטליה. הממשלה האיטלקית היה משלמת כל הלימודים של היהודים, בבית ספר היו יהודים ואיטלקים, נוצרים. אולי אחד או שתיים ערבי, אבל לא יותר, בכל הבית ספר לא יותר מאחד או שתיים ערבי, לא יותר. וכשעברנו משם, עברנו לשכונת יותר אלגנטי, יותר, היה ממש מאחורה של הווילה של המלך, מלך לוב. והיה מקום מצוין, גם שם היה שכונת יהודית, היה קצת יותר רחוק מהבית ספר, אבל יותר קרוב לבית הכנסת, יותר קרוב לחנויות, בגדים, פאשן, וכל ערב, כל ערב, כל ערב, וכל הבנות וכל הבנים מטריפול היו יוצאים בשעה, ממש בשעה שש, 6:30, יוצאים מהבית ועושים סיבוב ברחוב הכי מפורסם, קורסו, אל קורסו, קוראים לו אל קורסו די טריפולי, והיו up and down, up and down, up and down, ומסתכלים אחד לשני, בגלל, היו יוצאים ביחד, אבל
לא בקלות. אבל היו עושים כל שבוע מסיבות. מסיבות לצעירים אצל חברים. וכולם, כל הצעירים היו פוגשים. אבל מה שאני זוכרת, ושעד היום כואב לי מאוד, שלפעמים היה מסיבה כבר מאורגן, והכל בסדר, היינו צריכים לפגש או בבית שלנו, למשל היה, בבית החדש היה סלון גדול, ותמיד עשינו מסיבות לצעירים שם. פתאום לא יכולים לעשות מסיבות, בגלל אסור לצאת בערב. משבע בערב, למה היה עוצר רק על היהודים או עוצר על כולם? לכולם, אבל זה בגלל קרה משהו בארץ. כל פעם שקרה משהו בארץ, למשל, שהיה המלחמה של 56, אז כל ערב בשש וחצי כולם בבית, אני זוכרת שכולם היו בבית שלנו, וגם יושנו, חברים של אבא שלי, חברים של אמא שלי, כל ערב, חודשיים, שלוש חודשים, כל ערב לא לצאת מהבית, כולן, אז תמיד היו באים אצלנו, ועשינו, לצעירים היה חפלה כזה, אבל עליי בגלל זה היה אסור לצאת בערב. וחוץ מעוצר הייתה אלימות מצד הערבים? איך הייתה המערכת יחסים? עם ערבים? אני תמיד שונס. תמיד לא הייתי יכולים להסתכל עליו. לא יודעת, היה לי הרגשה לא טובה עם הערבים. ובגלל קרה לי, אני זוכרת פעם, יצאתי מהבית ספר והרגשתי שמישהו היה אחריי, אז אני רצתי, נכנסתי בדלת של הבניין שלנו, והוא פתאום גם. כל פעם שקרה משהו בארץ, היו בעיות בטריפולי. היו בעיות גדולות, היה אסור לצאת בערב מהבית. אני זוכרת, כל הצעירים לא היו יכולים ללכת לבית קפה או משהו, תמיד פוגשים בבית של מישהו. אז אצלנו היה לנו סלון גדול, אז עשינו כמה מסיבות בבית, ואני זוכרת פעמיים, שלוש פעמים, אפילו ארבע פעמים, פתאום היינו צריכים לבטל הכל, בגלל פתאום היה אסור לצאת בערב מהבית. זוכרת טוב מאוד שזה, כל פעם שהיה איזה פיגוע בארץ או משהו, תמיד היו בעיות בטריפולי, תמיד. אז בשבילנו, הצעירים, היה מאוד קשה פתאום לא לעשות את זה, אסור ללכת שם, אסור לעשות את זה. תמיד פוגשים רק בבית, לא היינו הולכים לצאת בער. היה לנו חיים טובים בצד השני, בגלל היה ים יפה, והיה sort of country club. כמו שקיים, underwater, קוראים לו underwater, ושם היינו פוגשים, אבל תמיד היה ביום, בערב זה היה קצת מסוכן לעשות מסיבות שם. סיפרת את זה שהיית מפחדת ללכת לבד בלילה? אני לא הייתי יכולה ללכת, מי יוצא? תמיד עם איזה, עם קבוצה, עם בנים, לא בנות לבד. בנות לבד מאוד, אסור אפילו ביום. לא, יצאנו למשל לבית ספר, ללימודים, לחברות, יצאנו. אבל תמיד רצינו ללכת קבוצה. למה? סיפרת על משהו שקרה לך. אני זוכרת שהייתי בגיל 10, ופתאום יצאתי מהבית ספר והרגשתי שמישהו אחריי, אז אני רצתי, נכנסתי בבניין שלנו, והוא נכנס גם כן, רצה לעשות לי משהו, אז פתאום שם מישהו ירד מהבית, אז הוא ברח. וזה קרה לי פעמיים לפחות, ופעם הייתי עם חברה שלי, היינו הולכים היה בשעה שלוש בצהריים, לא בערב, שלוש בצהריים. אבל הוא פתאום
צעיר אחד ערבי בא ורצו לתת לה נשיקה, אבל היא הייתה בסדר גמור, היא זרקה אותו על הרצפה ואנחנו ברחנו. היה רדיו, היה רדיו, לכל בית היה רדיו ושמענו רדיו. וידענו מיד, לא מיד, אבל אחרי יום יומיים ידענו שהיה קרה משהו בארץ. אז היה, אני זוכרת כל פעם שקרה משהו בארץ, אבא שלי היה חזר מעבודה, מהר מהר, הוא סגר את העבודה לפני הזמן, ובא הביתה, וישבנו, וישבנו לשמוע, לחכות מה קורה. הבית היה בית ציוני, דיברתם על ישראל, דיברתם על עלייה? אז באמת רציתי להגיד לך, בגלל זה טוב מאוד ששאלת אותי, בגלל אבא שלי היה חבר מאוד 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 טוב, וכל המשפחה היה חבר לכל המשפחה, ומיוחד חבר שלי, זה היה יותר גדול מאבא שלי בגיל, והוא אז היה בן אדם שעזר את כל היהודים לעזוב את לוב. אחרי שהתקיימת מדינת ישראל, כל היהודים רצו לצאת מטריפולי. סיון נמני, את יכולה למצוא את השם שלו, דווקא שבוע שעבר היה ההזכרה שלו. הוא מאוד עזר את כל היהודים, והוא לא התחתן. הוא אומר, עד שיהודי אחד בלוב, אני לא מתחתנת. מתחתן, והוא הלך כמה פעמים לארץ לבדוק איך זה, בגלל היו 30,000 בן אדם שיצאו מלוב עם העלייה. וכולם מתלוללים, שהגיעו לארץ מתלוללים, אין זה ואין זה ואין זה, אז הוא רצה ללכת במיוחד לראות אם זה נכון או לא נכון. והוא חזר והוא סיפר לנו שזה באמת, זה מהחיים קשים. אבל הם בונים מדינה, הם בונים מה זה בשבילהם. וככה, אז הוא תמיד היה, לא היה לו אישה, אז הוא כל יום היה אצלנו. לאבא שלי לא היו אחים, אז הוא היה אמר, תמיד היה אומר לאמא, זה אח שלי. והוא היה מדבר על סיוניזם מהבוקר עד הלילה. הוא לא מעניין אותו שום דבר אחר. רק סיוניזם, רק למדינת ישראל, וזהו. איך קראו לו שם? סיון נמני. הקבר שלו זה בחולון, השבוע של אבא שהלכנו שם. אז למה אבא שלך לא הקשיב לו ועלה? לא הקשיבו בגלל זה, היה אסור אז. אחרי 51-52, אני הייתי קטנה, לא זוכרת, הפסיקו, כל העליות הפסיקו. למשל, המשפחה של בעלי, שני ילדים עלו לארץ בגיל בר מצווה, הם עשו בר מצווה לבד בארץ. ולאמא ואבא נשארו בטריפולי. לא יודעת כמה שנים לא פגשו, ואבא נפטר בטריפולי והם לא היו בלוויה. אז אתם נשארתם בעצם? אנחנו נשארנו והיו כמעט 6,000 יהודים בלוב, נשארו, פתאום החיים היו יותר טובים, פתאום כולם היו עשירים, פתאום כסף לא חסר לאף אחד, והתקשורת עם איטליה היה בסדר, נוסעים לאיטליה, חוזרים, אז לא יודעת אם אנשים באמת רצו לעלות לארץ אז. אני בגלל סיונמני היה תמיד בבית ותמיד דיבר על זה וזה וזה, אז אני, ההרגשה שלי היה לעלות לארץ. לא אכפת לי, לא, איך בן אדם יהודי יכול לגור במדינת ערבית? איך? פחד לצאת, פחד. ליהודים לא היה, הם לא היו יכולים לעשות ביזנס, לא היו יכולים לעשות זה ולא יכולים. בשביל מה? אני רוצה לעלות לארץ. ואבא שלי תמיד תשקטי, זה לא הרגע נכונה. עכשיו, כשאני הלכתי ללונדון. מתי? תוכל להגיד לי באיזה שנה? 66, אוקטובר 66. אז פתאום בפברוארי. למה הלכת ללונדון?
בלי לימודים. מה, איזה לימודים? אנגלית, אנגלית. רציתי to improve my English. ופתאום בפברוארי קיבלתי טלפון מאבא שלי שהוא היה באיטליה, בגלל לא היינו יכולים לדבר דברים כזה מלוב. והוא אמר לי, אם את מוצאת דרך ללכת לארץ, לטיול, בלי שחותמים על הדרכון שלך, את יכולה ללכת, ואני משלמת את כל הטיסה, ככה תני. לי היה מתנה לא הכי גדולה. אז במרץ, שהיה חג האיסטר של הגויים, אז היה הפסקה בלימודים, אז הלכתי לארץ. שבועיים או שלוש שבועות, זוכרת, היו משהו, קיבלתי, כאילו הייתי בחלום, הכל היה לי טוב, לי, והמזג אוויר, והמשפחה, מלא משפחה של אבא שלי, מלא משפחה של אמא שלי, והצעירים, החופשיות, לא רציתי לחזור, אבל הייתי צריכה לחזור. מי שחזרתי, התחילו לדבר על המלחמה. נאסר, זורקים את היהודים לים, וזה וזה, אז אני אמרתי, עכשיו, מה יהיה עם ההורים שלי? אני זוכרת, כל פעם שקרה משהו בארץ, הם קיבלו, היה אפילו קשה לטלפל. פתאום, בדיוק ביום שהיה יום הראשון של המבחנים, אז הייתה את ששת ימים מלחמה. אז אני התחלתי לפקוד, הייתי בטוחה שלא, לא הייתי יכולה לראות את ההורים שלי יותר, והמשפחה שלי. והיה קשה אפילו לטלפל להם. פתאום, אחרי שבועיים, אני חושבת, קיבלתי טלפון מאמא שלי, לכי לרומא. לכי לרומא. למה לרומא? בגלל, ברומא הייתה אח של אמא שלי, היה גר שם, והוא היה המנהל של הבית היתומים. בית היתומים אומרים, נכון? בית היתומים. אז אמר, לכי לשם, לכי לציו מוריס, ושם הוא יכול לעזור לך. היא לא אמרה לי שהיא תבוא, היא לא אמרה לי, הייתי בטוחה שאני לא רואה אותם. הלכתי לרומא, אבל ברוך השם, אחרי יומיים, היה כבר ג'ולי, אחרי יומיים ההורים שלי, כל המשפחה הגיעו, ואני בחיים לא יכולה לזכור את ההרגשה שהייתה לי. אמא שלי הייתה ממש חולה, רואים שהיא הייתה חולה, והיה לה תינוקת של 6 חודשים שנולדה בזמן שאני הייתי בלונדון. וכל האחים שלי, קטנים, גדולים, בגלל אמא שלי עשה 4, 3 ועוד 1. ארבע, 8 שנים, 3, 8 שנים, עוד 1. זה 1 שהיא הייתה בידיים שלה. ואבא שלי ישב על המזוודה, והוא התחיל לפקוד, ולפקוד, ולפקוד, בלי סוף, בלי סוף. ולקח לנו, לא יודעת כמה זמן, עד ש מצאנו את עצמנו, ו מה קרה להם שם? מה הם סיפרו? הם סיפרו, קודם כל, היו 1.5 חודש בבית סגור. לא היה להם מה לאכול, אבל אבא שלי היה בן אדם מאוד מאוד טוב עם כולם, וזה, ערבים הביאו לו אוכל. בן אדם ערבי מתוניס, שלח לו בשר כשר מתוניס. וכל החברים של אבא שלי עזרו לו מאוד מאוד מאוד. שהגענו לביתליה, בטח שהיה לנו זמנים מאוד קשים, ואחרי שנה, אחרי שנה, רק אחרי שנה, אבא שלי נפטר. הוא בא לאיטליה, ג'ולי 67, ג'ולי 68, הוא נפטר מכאב.
מכאב, הוא נפטר מכאב, הוא לא יכל לסבול ככה, שלא, פתאום לא היה לו כסף, פתאום עם 8 ילדים, היו לו 8 ילדים בבית. והיה הכל קשה, הכל קשה, זה לא היה לו קל. אז הוא נפטר מכאב, באמת אני יכולה להגיד שהוא נפטר מכאב, ואימא שלי היה לה, מה, איזה זמן קשה. עם 8 ילדים, תינוק בן 1.5 שנה. ואני כבר התחלתי לצאת עם בעלי הרציני, אז אני הייתי צריכה להתחתן, והיו לי ילדים שהיו צריכים ללך לבית ספר, ותינוק בבית, שכל הדברים, שתינוק הוא צריך. לא יודעת איזה מזל היה, איזה אימא שלי הייתה מצוינת, היא לא יודעת, היא הספיקה לעשות הכל, היא הצליחה לעשות הכל. וגם זה, כל החברים של אבא שלי עזרו לה, זה החברים יהודים, לא ערבים. אבל משהו, אני מוכרחה להגיד, לאבא שלי היה תמיד עוזר לכולם. פתאום הוא היה עשיר, אז הוא היה תמיד עוזר לכולם. פתאום הוא היה נותן כסף ליהודים, לערבים וזה. וכל הערבים שהיו צריכים לתת כסף בחזרה לאבא שלי, כולם באו לרומא והחזירו את הכסף לאמא שלי. כל הערבים החזירו את הכסף לאמא שלי. ובגלל זה אמא היא הייתה יכולה לחיות. כמה זמן הייתם ברומא? עדיין המשפחה שלי ברומא. אמא שלי נפטרה לפני כמה שנים וגם היא ברומא. אבל אבא שלי הבין אותו לארץ. בגלל אז, היה השנה אחרי שבאנו, לא היה לנו כסף, לא היה לו כלום, לא היה לו... אז אני זכרתי שאבא שלי היה אומר לי, אני מוכרח ללכת לארץ, אני רוצה ללכת לארץ. אז אני עשיתי מלחמה עם כל המשפחה והבאנו אותו לארץ בירושלים. מתקבר בירושלים? כן, בגבעת שאול. באיזה שנה? 68. זה בדיוק זה בגללי. חשבתי שהעליתם את העצמות, אבל ממש קברתם אותו כשהוא נפטר? אז היה ככה. עשינו את הלוויה ברומא, ועשו אותו בפריג'ידר, לא באדמה, בפריג'ידר. אחרי, היה את זה ג'ולי, אני חושבת אוקטובר, הבאנו אותו לארץ. וחבר שלו היה בהלוויה? לא, הוא היה בטריפולי עדיין. הוא לא יצא מטריפולי, עד שכולם יצאו. נשארו אנשים שלא רצו, עכשיו אין אף אחד בטריפולי. אבל אז נשארו אולי 10 אנשים, אז הוא בא לאיטליה, הוא היה באיטליה כמה זמן, כמה חודשים, ואחר כך הוא עלה לארץ. היה לו קשה, הוא היה כבר זקן, ובלי כסף, וזה, אז היה לו קשה, ואז הוא נפטר בשנת 76, 76 הוא נפטר. כשהגענו לרומא אני קיבלתי שוק, למה? בגלל, בטריפולי היינו מסורתיים, קידוש היה קידוש, אף אחד לא הולך לעבודה, חגים היו חגים, והיהודים היו כולם ביחד, לא יצאו עם גויים, יצאנו עם חברים של הבית ספר, אבל לא עשינו, לא בדיוק חברים. פתאום הגענו לרומא, שעה נסיעה מטריפולי לרומא, זה שעה נסיעה. שכחו את הכל, לא שבת, כולם עבדו ברומא, בגלל פתחו חנויות, אז החנות צריך לפתוח בשבת, אם לא אתה לא מרוויח כלום, אתה מפסיד כסף.
ואני, שאני ראיתי את קשה כולם, היה להם, גם המשפחה שלי, היה להם חנויות, ופותחים בשבת, ושוכחים מה זה חג, מה זה שבת, מה זה זה. קיבלתי, בשבילי היה מאוד מאוד קשה. ברוך השם, שאני התחתנתי בשנת 70 ברומא, ומרומא עלינו למילאנו, בגלל המשפחה של בעלי, מיד מלוב עלו למילאנו, ובגלל הייתה דודה שלהם הייתה במילאנו, אז בשבילהם היה יותר קל להיות במילאנו, אז אני התחתנתי. אבל לבעלי היה כבר עבודה במילאנו, אז כשהתחתנתי הלכתי למילאנו וגרתי בשכונת יהודית, ולאט לאט אני פגשתי את הלובביץ', והלובביץ', החבדניק, עזרו לי מאוד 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 עם הדת, מאוד עזרו לי. ואני, היה לי, אז היה לי רגע בן אחד, ופתאום הוצאתי אותו מבית ספר של הקהילה, בית ספר יהודי של הקהילה, ושלחתי אותו לבית ספר של הלובביץ', ותמיד הייתי מבסוטית, תמיד, תמיד, תמיד. תמיד הייתי שם, הייתי מבסוטית, ואחר כך כל הילדים שלי הלכו לבית ספר. מהם למדתי, זה א' ב', מהם למדתי לדבר קצת עברית. ההורים ביניהם דיברו ערבית. אבל אנחנו היינו מדברים עם ההורים ובינינו תמיד איטלקית. אבל כמובן שאנחנו מבינים את הערבית, אבל תמיד עונים באיטלקית. באנגלית שלך מאיפה? אנגלית שלה למדתי בבית ספר ואחר כך הייתי שנת לימודים בלונדון. זהו, זה לא כל כך טוב את האנגלית שלי ולא... אבל מסתדרת, זה קל לי להסתדר עם כל השפות, אבל כל החגים היו עושים בבית. כשאת יוצאת בחוץ את לא מרגישה כלום, חוץ מהחנויות של היהודים שהיו סגורים. חוץ מזה את לא מרגישה שזה חג. וכשהיינו קטנים, לא היינו הולכים לבית ספר בשבת, אבל כשגדלנו, היינו מוכרחים ללכת גם בשבת. ותמיד מצאנו בית איפה שרואים שזה שבת, איפה שמרגישים כל המשפחה ביחד, יש אוכל מיוחד לשבת, הריימי, קוסקוס, ציצות מופרומות, שווית, חמין, תפינה קוראים לזה. אז היה, תמיד היה אותו דבר. ואיך אמא שלך בישלה, היו כלים מיוחדים? הייתה לכם מבשלת? אבא שלי תמיד היה אומר שהוא התחתן, אמא שלי הייתה מאוד מאוד יותר צעירה ממנו, שאמא שלי לא הייתה מבשלת כלום, לא ידע לבשל כלום. אז הוא רצה שהיא תלמד טוב, אז הוא לקח מבשלת בבית, לשנה אני חושבת, היא הייתה ממש בבית שלנו, ולימדה לאמא שלי הכל. אז בסוף אמא שלי הייתה מבשלת ממש כמו טבחית. היה אוכל מצוין של אמא שלי. זה שעזבת את טריפולי, בעצם נסעת ללונדון ובסוף לא חזרת הביתה, כואב לך? מאוד, מאוד, עד עכשיו. אני רוצה באמת להגיד את האמת. אני יצאתי מטריפולי, הייתי מבסוטית ללך ללונדון וזה וזה, אבל חיכיתי כל יום לרגע שאני חוזרת הביתה. בגלל המשפחה שלי הייתה לי חסר לי מאוד. משפחה, אחים קטנים, השארתי אח של בן 3, אז אני תמיד חיכיתי לרגע לחזור הביתה, וזה לא קרה. לא קרה בגלל המלחמה, בגלל פגשתי את ה... ואני, תמיד הייתה לי הרגשה שאני לא חזרתי הביתה. לא חזרתי הביתה. השנה הראשונה, אחרי ה-60 מלחמה, השנת לימודים 67-68, גם לא גרתי בבית. למה התחלתי לעבוד? בבית היתומים,
אז עבדתי שמה, והייתי חוזרת בבית רק שבת. אז תמיד הייתה לי הרגשה שאני רוצה לחזור הביתה, לחזור הביתה. לא חזרתי, לא כל השנה, ובסוף השנת לימודים, אני התארסנו, אני וכל המשפחה הלכנו למילאנו לעשות מסיבה או משהו, ואחר כך בעלי חזרו לרומא, אחרי כמה ימים אני גם חזרתי לרומא, השארתי את המזוודה, נכנסתי הביתה, השארתי את המזוודה, עכשיו אני חזרתי הביתה. אחרי שנה בלונדון, שנה בעבודה, בבית היתומים וזה, עכשיו אני בבית. לא רוצה לשמוע, אני רוצה, אני בבית. ולמחרת, לצערי, אבא שלי נפטר. רגע אחד, הוא ביקש מאמא שלי, תביא לי קפה. ברגע שאמא שלי הביאה לו קפה, הוא הלך. אז היה לי תמיד את הכאב, שאני לא חזרתי הביתה. רציתי כל כך להיות ביחד עם המשפחה, לחזור ביחד עם המשפחה. הפעם הראשונה שאני הרגשתי שאני חזרתי באמת הביתה, זה שעליתי לארץ. זו הרגשה שאת לא יכולה להסביר במילים את הרגשה שהייתה לי. עכשיו אני בבית. שנת 2016, בג'ולי 2016. למה לקח לך כל כך הרבה זמן להגיע? תשמעי, קודם כל, מההתחלה, אני כל כך רציתי לעלות לארץ מאז שהייתי באלוב, אבל פתאום שהייתי בארץ, ראיתי ההורים שלי בלי עבודה ובכלום, היינו צריכים לבנות הכל מחדש. אז אני מאוד פחדתי לעלות לארץ, בגלל, אני מאוד פחדתי מהמלחמה. בגלל, אני זוכרת שהייתה 6 ימים מלחמה, אני לא רציתי להיות לבד בבית, אז הלכתי לבית של הבת דודה שלי, הבעלה היה בשליחות בלונדון, ואלה היה 6 אחים, כולם במלחמה, והיה קשה לטלפן אחרי, קשה שהמלחמה נגמרה וזה, אני בחדר שלי שמעתי אותה, היא מטלפנת לאמא שלה, אמא, כולם חזרו הביתה, אז היא טלפנה לאמא שלה, מוכנה לשמוע שאולי אחד מהם לא חזר הביתה. זה היה לי כאב, לא הייתי יכול לסבול את זה. אז מההתחלה אני באמת לא רציתי, לא רציתי לעלות, פחדתי, אני לא מוכנה, אני לא גדלתי עם לשמוע צבא, מלחמה, לא גדלתי, צריך לי אבל תמיד ידעתי שאני רוצה ללמד את הילדים שלי שארץ ישראל זה הבית שלנו. וכולם, ברוך השם, כולם אחרי הבגרות רצו לעלות לארץ. האחים שלך נשארו ברומא? יש לי פה 2 אחיות. אחד שנסע, שעלתה לארץ בדיוק שנה אחרי אבא שלי נפטר, בגלל אבא שלי נפטר בדיוק בזמן של המבחן בגרות שלה. אז היא הייתה שנה אחת בבית, עשתה אולפן ברומא. למד הכל שצריך ללמוד ברומא, צרפתית, אולפן, לא יודעת מה עוד. ואחרי שנה היא עזבה את הבית ועלתה לירושלים. היא עשתה אוניברסיטה שם והיא נהייתה פסיכולוגית. ועד עכשיו היא עובדת, יש נשואה, יש לה 2 ילדים וזה. ויש לי אחות אחרת, שהיא יותר קטנה ממני, 13 שנים, והיא עלתה לארץ בשנת 89, משהו כזה, התחתנה ועכשיו היא חיה בארץ. גם לה יש לה 2 ילדים, אחד זה נשוי, אז הפסיכולוגית, קוראים לה לויז.
לואיז זה ליזה, זה השם של הדודה של אבא שלי. והקטנה קוראים לה סילביה, סילביה זה שם מפורסם, ככה. ויש לי, ברומא יש לי אחות שקוראים לה אבא, שזה על השם של הסבתא שלי, אמא של אמא שלי. ואני קוראים לי רג'ינה, על השם של סבתא שלי, אמא של אבא שלי. ויש לי ויטוריו, ויבי, שעל השם של אבא של אבא שלי. ויש לי אשר, פורטונטו, זה שעל השם של אבא של אמא שלי. ויש לי מאייר, שזה... קוראים לו מאייר בגלל אמא שלי תמיד הייתה מדברת עם רבי מאיר מלנס. שבזמן של הלידה שלה היא מאוד סבלה, מאוד מאוד מאוד. ואני הייתי שמה בגלל היא נלדה בבית. לא, היא ילדה בבית. ואז קראו לו מאייר. ויש לי הקטן שנולד בזמן שאני הייתי בלונדון, שקוראים לו ג'ילברט. וכולם גרים ברומא, גם הם מאוד רוצים לעלות לארץ, וזה לא קל. אנחנו היינו יכולים לעלות לארץ בגלל הגענו לזמן של הפנסיה. היינו כמה שנים, הילדים שלי עזבו מהבית, באו לארץ. ספרי לי על הילדים שלך, כמה ילדים יש לך? שיוברים, יש לי 3 ילדים. אחד זה רוי, רוני, אהרון, קוראים לו רוי, רוני אהרון, שהוא גר בתל אביב, והוא נשוי לג'ורדנה מוסני סעדה, ויש לו 2 בנות יפיפיות, משהו, משהו, משהו. זה לא בגלל אני אומרת, כולם אומרים כאן. הוא היה אחרון להתחתן, אבל יחד עם אשתו הם החליטו שלא רוצים לגור במילאנו, הם רצו, מיד אחרי החתונה, אחרי שנה, עלו לארץ. איזה שנה? 2014, בדיוק 2014 הם עלו לארץ. וגם הבנות נולדו בארץ. אחר כך יש לי איגור, זה ורוני אהרון הגדול, זה על השם של אבא של בעלי, שקוראים לו אהרון. ועכשיו יש לי איגור יששכר בן ציון, זה השני. אז קוראים לו איגור בגלל אהבתי את השם איגור. יששכר זה על השם של אבא שלי. ובן ציון, זה על השם של ציון נמני, ואני זוכרת שבגלל שהייתי בהיריון בחודש האחרון, ציון נמני בא לי בחלום. הוא אמר, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, והוא בדיוק נפטר שנה לפני זה. אז קראתי לו בן ציון, לשם ציון נמני. ולא יודעת למה, את יודעת, כולנו, אנחנו פה בזכות של איגור. בגלל איגור, זה כל כך הסיוניסטי, כל כך הסיוניסטי. זה בא מסיונמני, אני בטוחה, אין ספק, הוא בא משם. אז הוא באמת, הוא היה סיוניסט, הוא עשה את הבגרות שלו, והוא אמר, אם אני רוצה לעלות לארץ, מה? אתה מת, לא, אתה לא יכול לעשות דבר כזה, אני לא מסכימה וזה. אז הוא אמר לי, אני הולכת רק שנה הכשרה, שנת הכשרה. ואני חוזר הביתה, אם אני חוזר הביתה, אל תדאגי. טוב, אני אומרת, טוב, שנה הכשרה, שהוא יעשה, שהוא יהיה אחרי כל כך הרבה ש... הוא הלך, והוא פתאום קיבלתי טלפון, אמא, את מוכרחה לבוא לבקר אותי, מוכרחה. אז אמא, עכשיו יש לי עבודה ויש לי זה, מה, איך אני יכולה לבוא? עזבתי את הכל ובאתי לארץ. למה הוא רצה? בגלל הוא רצה להראות לי
את הבר אילן יוניברסיטי, לראות את, איך לומדים, לראות מה, כמה יופי זה פה, כמה מה, והוא כל הזמן סיבובים, לדבר עם זה, לדבר עם זה, ככה שהוא קיבל אישור לעשות אוניברסיטה. איזה שנה? אז היה שנת, הוא נולד ב-94, לא, 3 שנים יותר צעירה מאיגור, ואיש סיימה את הלימודים, את הבגרות, והיא רצתה גם ללכת לשנה לימודים, אבל ישר היא אמרה לי, גם באוניברסיטה אני רוצה לעשות שמה, אני לא רוצה כמו החברות שלי שיוצאים עם גויים, ומתחתנים לפעמים עם גויים, אני רוצה להיות עם להתחתן עם יהודים, וגם חני, באותו השנה שהיא סיימה את הלימודים, היא פגשה את ערן, והתחתנו, בהתחלה אני לא רציתי בכלל, אבל התחתנו, וברוך השם, הם מאושרים, הם מסתדרים. אמרת על איפה את מרגישה בבית? אני, ברגע שהגעתי לארץ, אני מרגישה בבית בכל מקום. אני מרגישה בבית ברמת הגולן, איפה איגור ואשתו במשפחה גרים ברמת הגולן עכשיו, ואני הולך לשם, זה עולם אחר, ואני מרגישה ממש בבית. אני באה לפה, בבית שמרגישה בבית, מרגישה איפה שאני נמצאת בארץ, אני מרגישה בבית. אנשים אומרים לי, מה, את לא מתגעגעת על זה? לא, אני לא מתגעגעת. לחברים אולי, לחברים שהיו לי חברים טובים מאוד, אני מתגעגעת. אבל אחרת, אני יודעת שמילאנו זה עיר מאוד מאוד יפה, זה חיים מאוד קלים שם, והכל, אבל פה אני מרגישה בבית. זה אין מה להגיד. לטריפולי את מתגעגעת? מהתחלה כן, רציתי לחזור רק ליום אחד לראות. עכשיו אפילו שנותנים לי מיליארד, אני לא חוזרת לשם. לא, בכלל לא. אולי אני חושבת על הים שם, על זה, אבל ברוך השם יש לנו ים. במילאנו לא היה ים, אז אני באמת חסר, חסר לי את הים, אבל פה בארץ יש הכל. יש ערים, יש ים, יש אוויר, יש מזג אוויר טוב. תמיד אני רציתי שהילדים שלי שגדלו, אז היה סבתא, והייתה סבתא, והייתו חברים של סבתא וחברות של סבתא. אני אמרתי, תקחו טייפ רקורדר, ורק תן להם לדבר, תן להם לדבר, ואחר כך נראה מה אנחנו עושים בזה. הם לא לקחו איזה רצינית ולא עשו, אבל היה ממש ממש חשוב לעשות, ממש חשוב לעשות. בגלל עכשיו, אני זוכרת שחמתי הייתה לי, אני הייתי יכולה לשמוע אותה שעות. בגלל היית מספרת לי על זה, החיים וזה וזה. ובחיים שלה היו חיים אחרים שבזמן שלנו. אבל לא עשינו את זה, אז אני חושבת שזה מאוד חבל, מאוד חבל, מאוד חבל שלא עשינו. החיים עם ערבים מצד אחד היו מאוד קשים, פחדנו בנות פחדו לצאת מהבית, בגלל תמיד היו מדברים מילות לא יפות לבנות, ולעשות ביזנס עם ערבים היה לפעמים מסוכן, ולנו היה, לצעירים היה חיים קשים, בגלל לא יכולים לצאת בערב, והיו צריכים, היינו תמיד צריכים להיזהר. אבל מהצד השני, אני אומרת שבזמן של המלחמה, המון ערבים עזרו לאבא שלי, המון ערבים עזרו גם לאימא שלי, שאבא שלי נפטר, באו, החזירו את כל הכסף שהיינו צריכים להחזיר לאבא שלי, ומאז, מזה, מהכסף הזה, אמא הייתה יכולה לחיות ולגדל למשפחה. אמרתי לה שלאבא שלי, הוא בנה בניין משלו וזה וזה, אז היה שווה מאוד, המון כסף. וחברים, לאבא שלי היו חברים טובים מאוד. חברים של אבא שלי
יהודים שהיו כבר ברומא, אבל בני אדם חשובים וזה, עזרו לאמא שלי למכור את הבניין, וערבים קנו את זה. ובגלל זה אמא שלי הייתה יכולה לחיות, לגדל המשפחה עם תינוק ושמונה ילדים. אז זה היה ממש כמה חודשים לפני גדאפי. אחרי גדאפי, למשל לבעלי, לבעלי היה בית חרושה של טונה, מאוד מאוד גדולה, מאוד, הם שלחו טונה לכל הים התיכון, וזה היה מדינות של הים התיכון. ובא ערבי עם מזוודה מלא כסף, מוכן לקנות את הבית חרושת הזה. הדוד שלי, לא, שהיה שותף שלהם, הוא אמר, לא, זה לא, לא מספיק כסף, לא, לא רוצה למכור. אז הם לא רוצה למכור, אז הם מכרו. אחרי שבוע, פתאום עלה גדאפי, והם לא יכולים למכור. אמא שלי היה ממש כמה חודשים, היה, גדאפי עלה בספטמבר, לאמא שלי היה במרץ, משהו כזה, היא מכרה את את הבניין. וזה היה מזל, מזל גדול גדול. מזל. וזה תודה למשפחת חסן, למשפחת ג'וילי, חברים של אבא שלי, שעזרו לה עם הדבר. היא, לבד היא הייתה, לא הייתה יכולה לעשות את זה. מזל זה חשוב. מזל זה חשוב, וזה, זה, אני אומר, זה מזל בטח, אבל זה בגלל אבא שלי, אומרים, עזורי בדימה, זה הוא כל הזמן, הוא הכין את, את הדרך שלנו, את הקרקע. בגלל, בגלל, היה לו חברים מאוד טובים. טוב, אני מאוד מבסוטית. ברוך השם. זה חשוב.